זה חוזר על עצמו, כן? שתחושה שהיא בדיוק חדלה ברגע זה. ממש. נכון שזה ידוע מאוד, שיש דבר אחד שכולם אומרים איך שהם חוזרים מאלת. נו, תגידי. יו, איך הסתדר לי שם השיער? אוקיי. אז אף על פי ששירי ירדה לערב קריוקי ובייגלה במאנקיז, ואף על פי שהעבירה סופה שלם בעיר הדרומית, זה משהו שהיא, אבל ממש, ממש, ממש לא תוכל להגיד. וואו. וואו, כל זה כדי להגיד. אתה יודע ש... השבוע הייתה התצוגה של קסטרו, וגם שרית חדד הגיעה. שירי מימון, את מתכוונת כמובן. זו רק החליפה של שרית. החליפות המיושנות האלה בקושי עובדות על שרית חדד. על אחת כמה וכמה על בחורונת קטנטונת גמדונת כמו שירי מימון. טוב, אז אנחנו נעב... שישה, לובשת, סמלת מיני כתיפה שחורה, דופקת עם אימא של בייביליס בלונד ועקבי סיכה, הדבר האחרון שהיא רוצה שאנשים יחשבו עליו כשהם רואים אותה זה... אז כן, הכיוון הוא נכון, ההדפס הורס, בעיקר המיקום האסטרטגי שלו. בדיוק. טוב, אז הסמלה הזאת של שירי מימון יכלה להיות פגז בום בום אש, כי גם השרבול וגם החצאית וגם הצברון, הכל פה באורחים מדויקים, אממה. זה שהסמלה הזאת דפקה רדבול לפני שיצא מהבית, זה בדוק. ואנחנו יודעים מה רדבול עושה. כנפיים? מצמיח לך כנפיים. אוקיי. חבל ששתית, חמודה, זה כל כך מיותר היה דרינק לפני היציאה. מה לעשות? מספיק מבט חטוף בסמלת האור S&M Welcome to the Dungeon הזאת, וישר אני מזהה ניצנים ראשונים מדאיגים לתסמונת המסוכנת, אצילו אני בדרכי להיות רוקרית על שם נינה טייב. אבל שירי, נגיד שלשם את מכוונת הפעם, אוקיי? יש כמה דברים, טיעונים שיפור העקבים, הם יותר בכיוון של סלין דיון, והניפוחים ניפוחים בייבי לסלפנים, נשאיר את זה לצמד האלמותי, האחיות יוספי. מאוד קשה להתרכז. ועכשיו מילה טובה לסיום, שירי מימון נראתה מעולה כל העונה, חטא חטא לילה חזן ועדית סוקרמן, שהלבישו אותה, אבל מדליית זהב מגיעה למחלקת שיער ואיפור שעשו אחס. אחסן מן אחסן של עבודה. היי, נתחן רבי. למה ככה להוציא לשון? ודווקא שבא לי להכיל לך התוקפת. ברור שזה לי. כדי להצליח עם סמלה שקופה, צריך להצליח קודם במה שלובשים מתחתיה. ושירי מימון הצליחה. כי השקיפות של הסמלה הזאת לא מעוררת אי נוחות בעיקרון. וכבלונדינית מאותגרת, אני גם רוצה לומר לך שהשיער שלך מושלם. כן, גם האיפור הנעליים הרבה פחות. בעונה הבאה את גם תהיי פה? כמה גלגלים עובדים במוח עכשיו? לא מצליחה לשמוע את המחשבות שלי, הם צורכים פה.